אז היום אני הולך לאפיין ולעזור עסקית ליזם שאני מחשיב גם חבר יקר וגם איש מקצוע אמיתי, בר פחים. בר מתפעל את אחד העסקים הכי גדולים אופרטיבית במדינת ישראל בתחום הכושר והתזונה, ואחרי שיחת אפיון קצרה בינינו, שנינו יצאנו עם מסקנות מאוד מאוד ברורות. הכנסות? יש. צוות חריף? יש. מוניטין טוב? יש. אבל אקוסיסטם אמיתי לגדילה עסקית רצינית לוקה בחסר. הבאתי את בר לכאן כדי לשבת איתו על כל העסק והסיסטמים הנוכחיים שלו, במטרה לחשוף בפניכם בלי פילטרים איך מכפילים בצורה מדידה וודאית עסק של 7 ספרות בחודש. הסרטון של היום יהיה מאוד מאוד פרקטי. אנחנו לומדים לעבור על כל הסיסטמים של בר, על הבעיות שתוקעות לו את הצמיחה ואת כל הפתרונות עם דוגמאות בלייב. נעבור על למה לבר יש תהליך מחירה מבולגן ואיך בונים לוח עבודה פרקטי לנציג המחירות. נבין למה לידים מתפספסים ואיך אנחנו פותרים את זה עם משימות אוטומטיות בהתאמה אישית שלנו. נראה לו את הפער בין אוטומציות וכלים שיש לכולם לבין אקוסיסטם אמיתי שבאמת יכול לחבר הכל. נפתור את בעיית הגבייה וניהול העסקאות שכיום קורות ידנית לגמרי. נעשה סדר בבלגן של הוואטסאפ בעסק פעם אחת ולתמיד עם מערכת וואטסאפ אחת לכל הצוות. ונראה לכם בלייב את הדשבורד הפרקטי שבנינו שבאמת מאפשר להסיק מסקנות אמיתיות על המחירות והתפעול בעסק. תישארו איתנו ותיקחו דף ועט, כי ממש בסוף הסרטון היום אתם כבר תראו בעיניים דוגמאות אמיתיות לפתרונות בלי משחקים ובלי סיסמאות. יאללה בואו נתחיל. אז ככה, קודם כל רק להגיד לך משהו שחשוב. המטרה של הפגישה הזאת, לפני שאנחנו בכלל צוללים לעניינים, זה להבין איך אתה עובד היום, לזהות את הבעיות שיש לך באמת. אני הולך לשאול אותך שאלות קשות שאולי חלק מהן מובנות לך מאליו התשובה, וזה דווקא לא נכון. אני רוצה לשאול אותך מהבסיס, כדי שנוכל לזהות, אולי יש לך גם הרגלים רעים בעסק, בגבייה, במשימות, בלידים, כל דבר קטן אני הולך לשאול, וגם בשביל הצופים כאן, זה הולך להיות סופר פרקטי, שזה אומר שאני בעצם הולך לקחת בעיה, אנחנו נתעמק בה, נבין אותה, ואז אני אבין מה זה גורם לך לעסק, אם זה להפסיד כסף, אם זה לייעל את הנציגים, ואני אראה לך פתרון בלייב. ככה זה יישמר פרקטי מקצה לקצה. אז נעבור בעיה פתרון. אני מודע לרוב הבעיות בעסק עצמן, אבל בוא כאילו אתה בעל מקצוע. תכווין אותי, תשאל אותי כמו שאני מאפיין מתאמנים שלי שמגיעים אליי ואני יודע, הם יודעים את הבעיה שלהם, אני מוצא כאילו כנראה עוד בעיות, עוד דברים מהשורש. אז כאילו שוט אחי, הבא שלך. פצצה, סבבה. אז קודם כל בוא נשאל את השאלה העיקרית. אתה מקבל היום לא מעט לידים. אתה אורגני, ממומן, הרוב אצלך זה אורגני בגלל כל הפעולות שעשית. הכל, לא הרוב. הכל זה אורגני, מדהים. איך היום אתה מחלק אותם בין חברי הצוות? יש לך מנהל מחירות או משהו, איך הם מתחלקים? נכון, תשמע, אצלנו האידיאל זה שיחזרו לכל בן אדם כאילו כמה שיותר מהר. אתה יודע, אם אני יכול לדייק את זה אפילו עוד יותר, אז בא לי לדייק את זה עוד יותר. גם לדייק בהתאם למטרה מי אמור לטפל, יפה. וגם בהתאם להאם הוא פנוי, לא פנוי, לפי העומסים שלו, סתם לדוגמה, כי זה כבר אתה כבעל יפה, עסק. סתם לדוגמה, עזוב רגע את הבעיה הזו, נגיד עכשיו יש לך גם את טי, שיש לו נגיד 15 אנשים להתקשר אליהם היום, סבבה? תוך כדי תנועה, הוא התחיל את היום עם 7 אנשים, ותוך כדי תנועה התווספו אליו כאילו 8 במהלך היום. יכול להיות שבגלל העומס, הוא לא רוצה להגיד שוכח את 7 אנשים, וכאילו שהוא צריך לחייג אליהם עוד הפעם, כי הוא מתרכז באנשים שמגיעים, כאילו אין את התיעדוף הזה בין בן אדם שהוא חדש ולא קיבל שיחה, לבן אדם שקיבל שיחה אחת, לבן אדם שכאילו אולי קיבל 2 שיחות, וכאילו קיבל עוד... אתה מבין את הראש? וגם כשהם עובדים מול הלידים והלקוחות האלה, כל אחד מאנשי המחירות עובד בוואטסאפ משלו היום? לא, הם עובדים בוואטסאפ משותף. וואטסאפ משותף? כן. אוקיי, סבבה. שזה גם מגבלה, כי הם תמיד צריכים להתחבר, ואם זה מתנתק, אז יש לך את הברקוד. והם רואים את הצ'אטים אחד של השני וכו'. הם רואים את הצ'אטים אחד של השני, ואז ההיסטוריה יכולה לא להסתנכרן. סבבה, מעולה. אז קודם כל, פתרון ראשון שאנחנו רוצים לדבר עליו, כי בעצם מה שאתה אומר פה זה שיש לך חוסר תיעדוף, זה לא שאתה לא מצליח להגיע ללידים, אבל אתה יכול לייעל את הנציגים הרבה יותר, להחזיק יותר לידים, לעזור ליותר מתאמנים, ולדעת לתעדף את הדברים בצורה נכונה ובריאה, קודם כל. אז קודם כל הפתרון הראשון שאני רוצה שאתה תראה אותו, ושזה האידיאל אצלך בעסק, עשינו לך הדמיה, זה איך אתה אמור לנהל את הלידים שלך. כשאני אומר אתה, אני מתכוון לאיש מחירות מספר 1, יועץ מספר 1. אנחנו מדברים על אוריגמי, CRM של אוריגמי, כי otherwise אנחנו שותפים רשמיים שלהם בארץ, גם של מאנדיי וכו', אבל זה לא מה שאתה צריך, אתה צריך אוריגמי ספציפית. הסיבה שאני מדגיש את זה, זה כי אוריגמי זה הכלי היחיד שמאפשר לך לבצע חלוקה של לידים על בסיס תיעדוף שאני ואתה בונים אסטרטגית. מה התיעדוף הזה שאני רוצה שיהיה לך? קודם כל, הלידים החדשים שלי. הם נכנסים ברגע שמנהל המחירות מוריד אותם לביצוע של אחד מחברי הצוות. לאחר מכן, הוא רואה את כל הלידים באין מענה, כמו קרוסלה. בסוף יש כאלה שלא ענו, כמו שאמרת, פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית. נכון. אין דבר כזה שמתערבבים עם לידים חדשים, עם מי שצריך לגבות, עם מי שנפלה איתו עסקה. אי אפשר שורה אחת גדולה של הכל. זה לא עובד. אתה צריך לדעת מול העיניים איך אני מסיים את היום בצורה מוצלחת. אתה לא יכול לצפות מהאיש מחירות, עם כמה שאתה משלם להם טוב, ואני בטוח שכולם מרוויחים מעולה ושאתם עוזרים למלא אנשים. לא, הם משלמים לי. הם משלמים לך. אני בטוח שעדיין אתה רוצה להראות להם איך נראה יום מוצלח.
שזה אומר שנקי לי הלוח. אנחנו לא נראה מה שלא צריך להראות, אנחנו נראה רק מה שכן צריך להראות. זה מה שמעניין אותנו קודם כל. בסדר? כבר חיברנו אותך למערכת סמארטסנס, אז אתה כבר רואה את זה מול העיניים. כן. זה משהו שאתה רוצה לדעת למדוד אותו גם ברמת המחירות וגם ברמת השירות שלך. ככה נראה המיקרו של יום עבודה של נציג. לפני שאני מודד אותו, אני רוצה לעשות לו חיים קלים. אם אני אעשה לו חיים קלים והוא ידע מה אני צריך לסיים היום, אני יכול לסיים. אתה מסכים איתי שאם הייתי מביא לך לסיים 10 משימות עד סוף היום, היה לך יותר קל לסיים אותם, מאשר שפשוט הוא קם בבוקר, יש לו לידים, יש לו וואטסאפ והוא צריך לבצע דברים. לכן אני רוצה לחלק לו אותם בצורה שכל הלידים החדשים נמצאים לי פה, כל הלידים באין מענה נמצאים פה, כל הלידים החמים שהם שנייה מלסגור ולהתחיל איתנו את הפרויקט נמצאים כאן, להתחיל איתך את התהליך, ויש לי משימות. מה זה משימות? תראה איך אני פותר לך את מה שאתה דיברת עליו. חלק מהמשימות יכולים להיות לידים שחוזרים, כמו שיחה שלא נהנתה או ליד חוזר. אם טי דיבר עם ליד, ואחרי זה יצא שהוא לא יתקדם איתכם, ואחרי חודש הוא השאיר שוב פרטים, אני רוצה שטי יטפל בו. זה שהיום אתם מעבירים אותו למנהל המחירות, זו גם בעיה. בן אדם נגיד חזר, אז מישהו שדיבר עם טי יכול פתאום סתם לדוגמה לדבר עם יובל. ואז מה הבעיה בזה? שמתחיל להיות כפל במחירה, והנציג הזה רוצה את העמלה, והנציג הזה רוצה... כן, יש ביף. מתחיל להיות ביף. אז זה הרגל שיש לכולם. אני נהנה מהביף, אבל זה לא בריא. זה לא בריא, ויותר מזה, אני לא בא לפתור את הבעיה, כי אפשר לפתור אותה כבר מהשורש. מהשורש אפשר לפתור אותה בצורה של, טי היה לך ליד, תשקיע בו את הנשמה, ברגע שהוא יהיה ליד חוזר, הוא קופץ רק אליך, אבל שים לב, ככה מייצרים אקוסיסטם בריא. אם אתה לא תטפל בליד במהלך השעה, שעתיים הקרובות, הוא חוזר למנהל המחירות לטיפול של כל הנציגים. אם בן אדם עכשיו משאיר פרטים, מה זה אם? יש לנו מלא כאלה, יש מלא אנשים שמדברים איתנו וכאילו, אמיתי אני מחכה, כאילו זה לא, באותו רגע אולי לא מסתדר להם, אבל הם רוצים אותנו, ואז הם חוזרים אחרי תקופה. הם גם קיבלו שיחה מעולה ושירות מעולה והכל אש, כאילו מלא אנשים שחוזרים. כאילו, אם עכשיו בן אדם, סתם אני אומר, שלומית, השאירה פרטים, אחרי חודש היא חוזרת. אתה יודע באופן אוטומטי. להקפיץ אותה כליד חוזר, אתה יודע שיש לה היסטוריה, ורק הנציג שכבר טיפל בה, היא קופצת לו מול העיניים, גם פה וגם בוואטסאפ. הוא רואה בסמארטסנס הוא פשוט יראה את הצ'אט איתה. היא כבר קיבלה הודעה של מה נשמע, טוב לראות אותך שוב, עוד מעט נתפנה אלייך. וקפצה לו משימה. למה אני רוצה משימה? לא רק כדי שהוא יטפל, כי זה מובן מאליו. אולי יתחיל יום ראשון ואין לו זמן לטפל בה, אז אתה לא יכול להסתמך עליו שיהיה לו 20 לידים שבטעות היא תתפספס. אם תוך שעה, שעתיים, אנחנו נגדיר את זה עסקית, אני ואתה, הוא לא מטפל בליד, שהיא הסדר עדיפויות העליון שלו קודם כל, איכשהו היא התפספסה לו, חוזר למנהל המחירות, הוא יכול לקטלג אותו למי שהוא רוצה. אשכרה. אתה מבין? זה האידיאל, קודם כל. בין אם זה ליד שהיה קיים אצלה לפני חודש וחזר, ובין אם זה ליד שסתם צלצל לטי, וטי לא ענה לו לטלפון, משימה טפל בו. לא אכפת לי למה. יש לנו גם כאלה, מעולה, יש לנו נגיד גם כאלה שמגיעים, הרבה מגיעים מהמלצות. אז סתם לדוגמה עכשיו בן אדם דיבר עם טי, אז הוא יודע שנגיד את הוואטסאפ שלנו הרשמי של המענה המקצועי, הוא לא יעביר לבן אדם, אז הוא מעביר לו את המספר של טי באופן אישי. ואז הוא מצלצל ואין לך מעקב על זה. יפה. יפה, אז אנחנו יוצרים אותו כליד חדש אוטומטית, עצם זה שהוא צלצל לטי והוא לא ענה לו. אם הוא כבר היה קיים במערכת זה משימה, אם הוא לא היה קיים אני יוצר ליד מאפס. אהבתי. יפה. יפה. מעבר לזה, משימות אני יכול כמובן ליצור אותם ידנית, לא ניכנס לפן הטכני. שמת דדליין לכל משימה? יש משימה, אני ואתה מחליטים את הדדליין, לא הם. לא, ברור. אם עכשיו יש ליד שחזר, הדדליין הוא להיום. אם עכשיו אני יצרתי לעצמי משימה, אני מחליט, אולי מישהי בחול ורוצה לחזור אליי שבוע הבא, שם לעצמי משימה לשבוע הבא. אם אני צריך לגבות כסף, שזה אתה אמרת ואני מרים לך להנחתה, סגרת לקוח, הוא צריך להמשיך תשלום בעשירי, או שהוא השלים מקדמה והוא צריך להשלים את גמר התשלום לפני שהוא מקבל את התוכניות. ברגע שאני החלטתי בעסקה, שעוד רגע אנחנו ניגע בה, כמה כסף הוא צריך לשלם מתי, קופצת משימה לנציג שאחראי לגבות, בזמן שצריך לגבות. ואז אתה רואה את המשימות שקפצו אוטומטית, את המשימות שכתבת ידנית, ואת המשימות שקפצו כגבייה בזמן שצריך בלבד. למה אני מראה לך את זה ובכוונה כל דדליין של היום? זה כאילו הצבעים, כאילו זה לפי החלוקה של החזק. כן, זה עושה סדר בעין. בדיוק. עכשיו, הפואנטה היא שאני אמור לסיים את היום שלי, שזה נקי, וזה נקי, וזה נקי, וזה נקי. וזה יום מוצלח. ככה אני מצייר להם איך נראה יום מוצלח. עכשיו בוא נדבר על המדדים שלך. מראש... וואו. זה הפואנטה. זה חזק. אני רוצה לדעת מה זה יום מוצלח. אתה לא יכול להגיד לו, אתה איש מחירות טוב, אם אתה לא מראה לו איך נראה איש מחירות טוב. מלבד כמה כסף מכרת, שיהיה לכם על הפלזמה במשרד עם דשבורד יפה וסקסי. מעבר לזה, אנחנו רוצים שיהיה גם, זה אמור להיות ריק בסוף היום. אם זה לא ריק, אתה פשוט לא תקבל עוד לידים. אני צריך לתת אותם ליועץ אחר. ככה עובדים. איך זה נראה? אני מראה לך את זה עכשיו עסקית. לך זה נראה ככה. את מה שאתה מראה לי פה, הם רואים על המסך? כן, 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 אני אראה להם את זה, בטח. אתה רואה? אני לא מרגיש אם זה בנוח, אבל בסדר. אנחנו נטשטש מה שלא צריך, זה גם לא מידע שלך שם, אין שם כלום.
אתה רואה? עכשיו אני יכול לראות כמה לידים יש על כל נציג, וכמה משימות באיחור יש לי פר נציג, ואז אני יודע כמנהל המחירות, כשאני רואה את הלידים שממתינים לקטלוג, שים לב, לידים חדשים חוזרים או קופצים לחלוקה מחדש. אם ליד השאיר פרטים עוד הפעם והוא קפץ לתאי ותאי לא טיפל בו בזמן, הוא קופץ למנהל המחירות לקטלוג. מנהל מחירות בקליק אחד יכול פשוט לתת קליק ולשלוח אותו לאיש מחירות הרלוונטי. והוא, סתם לדוגמה, הוא יכול, נגיד סתם עכשיו המנהל מחירות שלי נמצא בחול, בלי מחשב. הוא יכול לעשות את זה גם, זה אפשרי גם מהטלפון? חופשי, אחי. תוריד את האפליקציה של אוריגמי ואתה רץ. פשוט קליק ותביא אותו לאיש מחירות. איך אני יודע למי אני מתעדף את הלידים, שזה כמו שאתה ביקשת, או לפי סדרי עדיפויות שלי, לפי התשובות שהם ענו לי, לפי גיל, משקל, מטרה וכו', או לפי זמינות, שזה הדבר הראשון שהוא חשוב. אנשים לא יודעים לעקוב אחרי הנציגים שלהם, אז בוא אני אראה לך את הפשט. אני רואה כמה לידים יש לי על כל נציג, ואני רואה כמה משימות באיחור יש לי לפי נציג. אני מייצר אקוסיסטם בעסק, לא אכפת לי מי הנציג. אם אתה כנציג עם יותר מ-20 משימות, רק אז אתה תקבל עוד לידים. ככה אתה לא פועל על תחושות בטן, אתה לא פועל על פי מה שנראה לך, אתה יכול לדעת שיש לך פה סיסטם שעובד לפי זמינות. עשית עבודה טובה, קיבלת עוד לידים. זה מודל שמתגמל את כולם פר מחירה. עכשיו, דבר אחרון שאני רק אומר פה, המשימות המדוברות, שאני ואתה דיברנו עליהן, אני לא רוצה להיכנס איתך לטכני, אני מדבר איתך על העסקי. אני ואתה מגדירים עכשיו מה המשימות שנפתחות אוטומטית ולכמה זמן קדימה. לדוגמה, ליד השאיר פרטים, אתה רוצה לחזור אליו, זה ליד חוזר, יש לך שעתיים. זה מה שאני ממליץ לך עסקית. אם עכשיו יש לך משימה לגבות בן אדם, זה לאותו יום שצריך לגבות את הבן אדם. אם מישהו עכשיו מגיע לו תוכנית ועמית צריך לדאוג לו לתוכנית, זה 4 ימים עד שאתה מקבל תוכנית, או שבוע או שבועיים, בהתאם לעומסים שלכם. אנחנו מגדירים את הזמן לכל דדליין, לא הם פשוט מקבלים את זה ביום שהם צריכים לבצע את העבודה. מה שלמחר לא רלוונטי להם לפה. לגבות בן אדם מחר לא יהיה פה. אתה מבין? לעומת איך שהיה לך את זה היום, שאתה כבר יודע איך זה היה לך היום, כן. שאת זה הם לא צריכים לראות. לא, אתה לא רוצה... זה פשוט יוצר כאוס במערכת. בדיוק, זה מה שהיה לך עד היום. כאוס. בול. יופי, נתקדם לדבר הבא, עד פה היה סבבה, היה מעניין. עכשיו אני רוצה לדבר איתך על הבעיה הבאה, ולדעתי תהיה פרקטית להרבה עסקים ששומעים את זה, כי כל עסק שנמצא ב6 ספרות ומעלה, לא משנה איפה אתה תהיה, אוטומציות יש לך, CRM יש לך, אתה מחתים דיגיטלית, יש לך תפסים, יש לך סליקה, טכנולוגיה יש לך, הוצאת עליה ארגזים של כסף. נכון. אבל עדיין אני אומר לך מניסיון שבין אוטומציה לבין פתרון, לבין אקוסיסטם אמיתי, שמיים וארץ. אחי, אנחנו עובדים עם חברות שעושות 7 ו8 ספרות בחודש, אני רואה איך נראים מוקדים של 20, 30, 40 עובדים, אני אסביר לך מה זה אקוסיסטם, אתה תבין את הפער בדיוק. אוקיי. יש הבדל בין לבוא ולעשות קליק כדי לשלוח חוזה לחתימה ולחכות שהוא יתקבל, לבין לדעת שאני שולח חוזה, ואם הוא יתקבל, אוטומטית אני מעביר אותו לחבר הצוות הבא בתור, שכבר יודע עם משימה לטפל בו. זה האקוסיסטם שאני מדבר עליו, אוקיי? הבנתי. היום, יש לך היום מרכזייה, תפסים דיגיטליים, טופס סגירת עסקה, CRM, וואטסאפ, כל הכלים האלה עובדים בנפרד לחלוטין אחד מהשני, ופשוט יש לך צוות של תותחים, אז אתם מצליחים איכשהו לעמוד בקצב. לא, הכל צריך להיות במקום אחד. אתה צריך לבוא ולפתוח את ה-CRM, לראות את הלידים, לדעת לשלוח להם בקליק חוזים, לראות את כל היסטוריות השיחה שלהם במקום אחד. פשוט קליק על הבן אדם, אתה רואה את כל ההיסטוריות שיחה שהייתה לו. אתה לא צריך ללכת למרכזייה ולחזור וכל הדבר הזה. כמה פעמים יצא לך שיש לקוח מרוצה, שבא לך לבוא ולהוציא את ההקלטה של השיחה הראשונה שלו איתך. ולך למרכזייה ותתחיל להוציא עכשיו הקלטות שיחה של מה נאמר. זה מעצבן, כי אתה צריך לצלם את המספר ידנית, לבדוק את המספר, לחפש אותו, להוריד את זה, להעביר ולסכם בכתב. או אם עכשיו יש לך נציג מחירות חדש, בא לך לעקוב אחרי למה נפלו לו עסקאות. אתה פותח את הדשבורד, אתה רואה על מה נפלו עסקאות, על כל הסיבות לנפילת עסקה, מחיר גבוה, לא ענה לנו וכו' וכו', נותן קליק, רואה את הלידים שנפלו. זה העוגה שתהיה לי? זה העוגה שתהיה לך. מה אתה אומר? העוגה היחידה שאתה מרשה לעצמך בחיתוב, אחי. ככה יהיה לי? ככה יהיה לך. עכשיו, זה החלק הקל למדוד, אבל אני רוצה שתבין את הפרקטיקה מאחורה, כי זה סקסי. כל העסקים היום יש להם איזשהו דשבורד שגורם להם להרגיש טוב בלב. אבל זה לא דשבורד שנועד להרגיש טוב בלב, זה דשבורד שנועד להפיל מסקנות עסקיות אמיתיות. לדוגמה, אם הרבה נפלו לי על מחיר יקר, אני רוצה לתת קליק, לראות את כל הלידים שנפלו על מחיר יקר, ולראות האם הם עונים לי על הקריטריונים, ואולי הנציג שלי לא נגע בנקודות מספיק. אולי הוא באמת יכל להשתפר רגע באיך שהוא אומר את הדברים. ולכן כשאתה נותן קליק וצופה בשיחה איתו, אתה פשוט מגיע לפה. אתה פשוט שומע את ההקלטת שיחה מכאן, ויש לך הרי כלי AI היום. במקום שתלך לכלי AI ותשמע מה הלך בשיחה ותקרא, זה מחובר לך לאותה מערכת. אתה פשוט פותח את הכרטיס לקוח וקורא מה היה איתו. בסדר? זה האידיאל שלי פה. מה אתה אומר? עכשיו, הפואנטה שלי פה היא לא לדבר רק על זה. רגע, זאת אומרת, עכשיו סתם לדוגמה, נגיד יש לי נציג ואני רוצה לראות את ההיסטוריה של השיחות המוקלטות שלו, הכל. במקום לשמוע, כאילו פשוט יש לי
קישור חיצוני בתוך המערכת שמראה לי כאילו את בדיוק, כל ה... אתה פותח את הכרטיס לקוח, מה שאתה רואה מול העיניים, אתה הולך פה בצד פשוט למעקב ניהול ליד, ויש לך בפנים בדיוק את זה. פשוט רואה שיחה נהנתה, לא נהנתה, מי צלצל, כמה זמן, הקלטה ו-AI שיש לך שאתה כבר מכיר. הכל וואו, נמצא פר חזק. כרטיס לקוח. עכשיו אני רוצה לא להיכנס למיקרו, אבל אני נוגע עוד בעוד נקודה אחת כואבת שהיא גבייה, ואז אני אדבר על המקרו של הנקודה הזאת, שהיא המסקנה שעסקים צריכים לשמוע. זה נקודה, מה זה מיקרו? זה מקרו פיצוצים. אני, בעסק שלי זה B2C, זה לא B2B כמוך. זה היקף עסקאות שהוא גבוה, זה נפח עסקאות גבוה. נכון. זה נגיד אחד הדברים תשמע, יש לי את מייגן היום, כן? כאילו, והיא חולה בראש בקטע טוב. אז לא משנה כאילו כמה עבודה וכמה זה ידני, היא עושה את זה והיא עושה את זה כאילו בלי טעויות. אבל להגיד לך שלא כואב לי שאני כאילו יכול לשפר לה את החיים ואני לא יודע איך, זה שקר. ברור, לגמרי. גם גבייה מייגן עושה, לא? לפעמים. כשיש לחץ וכאילו לא עומדים בכמויות והכל, אז כן, אז היא עוזרת לנו לגבות. אז תחשוב שברגע שבן אדם סוגר איתך עסקה, ובעולם ורוד כולם משלמים מראש ויאללה מתקדמים, אבל יש אנשים שאתם רוצים לעזור להם שלא יכולים לעשות את זה. אז יש לכם תנאים מסוימים. יש נגיד אנשים שרוצים להירשם ובעשירים מתחדש להם במסגרת, אז הם רוצים לשלם בעשירים. ואז מה קורה היום? הנציג צריך לזכור את מי הוא צריך לגבות ומתי, ואתה צריך לוודא שנכנס הכסף, ואם עכשיו מייגן רוצה לבדוק, היא צריכה לדבר עם הנציג, לשאול אם הוא גבה או לא גבה. נכון. אני רוצה שברגע שאתה יוצר עסקה במערכת, אנחנו אפיינו כבר איך אמור להיראות העסקה שלך, כל עסק זה נראה קצת אחרת, ויש לך פה X כסף, המצאתי אותו, אין לי מושג מה המספרים שלך, המצאתי פה מספרים, יצרת עסקה, אוטומטית נפתחה גבייה על הלקוח, אשראי, העברה בנקאית, איך שאתה לא רוצה, בצורה סופר פרקטית. אני רואה מה שולם, מה לא שולם, פר בן אדם. זה האידיאל של איך שאני רוצה שהדברים יעבדו. אוקיי? פר לקוח. תראה לי רגע. אני עכשיו פותח פה כרטיס לקוח של בן אדם, אוקיי. הולך לגבייה, חשבונות, אוקיי. ואני רואה כמה שולם ולא שולם מתוך סך העסקה שלו. שזה על כל בן אדם, שזה על כל עסקה שלו. גם אם הייתה לו עוד עסקה, אז אני רואה שהקודמת שולמה ואני יכול נגיד עכשיו סתם גם בלחיצת כפתור להסתכל על כל העסקאות שלא הושלמו? כן, בדיוק. אשכרה. אתה רואה? אני רגע זורק לך את זה באוויר. כאילו במקום לעבור בן אדם ולראות אצלו הכל תקין, אצלו הכל תקין, אצלו לא תקין, אצלו תקין, אצלו לא תקין, אני יכול פשוט להגיד את כל... אשכרה. הרי אחת הבעיות שיש להרבה עסקים, תסכים איתי, זה שאתה רוצה להתקדם עם לקוח, אבל רק אם הוא משלם. זה חוסך לכל בן אדם לפחות עוד 40 דקות ביום. לפחות. בדיוק. עכשיו, אני אתן לך רגע את המסקנה מכל הדבר הזה. אתה רואה, הנה עמית יכול לטפל בתוכניות, הוא רואה בלבן את אלה שמחכים באמת לתוכנית, הוא רואה באדום את מי שלא השלים כסף, כדי לדעת רגע להשלים לפני שהוא בעצם דואג לו לתוכנית, והוא רואה בכתום את מי שלא חתם על הסכם עדיין. ואז הוא יודע להניע את הפעולה לקראת מה שבאמת צריך לקרות. אתה מבין? זה האקוסיסטם שאני מדבר עליו. עכשיו תן לי רגע לעצור עם זה ולתת פה את המסקנה שקשורה לכולם, לכל בעלי העסקים. כאילו עמית יכול לעבוד בתוך חדר מבודד אחי בלי לדבר עם אף אחד ולתקתק הוא יודע לפי צבע מה הוא צריך לעשות. אני עובד במודל רמזור. הוא יודע מה הוא כן עושה, מה הוא לא עושה, הכל מול העיניים. רוצה גם? לא תקבל. עכשיו, אני שם את כל זה בצד, אני מדבר איתך רגע מלמעלה עכשיו. זה אחד מתוך 20 דברים שאני ואתה מדברים פה, שאי אפשר להכניס הכל גם בסרטון אחד. בסדר? אבל המטרה של כל מה שאני מדבר פה, זה המילה אוטומציה. זה ההבדל בין אוטומציה, כי אתה כבר היום שולח חוזה לחתימה, נכון. לבין אקוסיסטם, שאם הוא לא חתם, יש מעקב. זה מה שהביא אותי למצב היום, אתה מבין? ברגע שאתה גדל ואתה גדל ואתה גדל, אז אתה לא עוצר לשנייה ואתה אומר כאילו, טוב, רגע, בוא נעצור, אני אגיד לכל האנשים שמעוניינים לא לפנות אליי לאיזה חודש כדי שאני אהיה פנוי, ונבנה אקוסיסטם. אז אתה יודע, אתה פשוט בונה כאילו פלסטר על פלסטר על פלסטר, על פלסטר, ואתה מביא לאוטומטור עוד עבודה פה ועוד משהו פה. כן, ואז לא, ואז מה שבנית לפני חודש, פתאום אתה צריך לשנות אותו, כי לאוטומציה החדשה זה לא מתאים, וכאילו, אתה מבין? צריך לחשוב על זה עסקית, לא טכנית. זה אחד הבעיות. יפה. אז המסקנה שלי מכל הדבר הזה ומכל המילה אוטומציה היא מאוד פשוטה. אוטומציה לא נועדה רק לחסוך זמן של קליק וחוזה נשלח. זה לא הפואנטה של אוטומציה. אוטומציה עושה 3 דברים, ואני אומר את זה תמיד לכל לקוח שבא לפה. 1, לחסוך זמן, כי הצוות שלך שורף שעות בעבודה ידנית, אחי. ובכיף אתה יכול שכל איש מחירות יחזיק כפול 2 לידים. שכל בן אדם שעושה תוכניות יחזיק כפול 2 תוכניות, כשהוא יודע מה הוא צריך לעשות ושזה יעיל. 2, זה שזה מונע טעויות אנוש. אנשים לא מבינים את הערך של זה, אבל אם אתה עכשיו שולח משהו לחתימה, שולח הודעת וואטסאפ וזה ידני, לא, אף אחד לא רובוט. הולכות להיות טעויות אנוש, ושריפות לכבות שהולכות לקפוץ בגלל טעויות האנוש האלה. אתה יכול לקרוא לי סמי הכבאי בחודש האחרון. ו3, זה שאין אקוסיסטם, אין משהו שמקדם את התהליך לשלב הבא. הנה, עמית רוצה לעבוד, הוא רואה, אני מטפל רק בלבנים. אני מטפל רק במי שחתם על הסכם ושילם כסף.
לא חתמת, לא שילמת, אני רואה אותך בצבעים שונים, רמזור. ואז אני יודע מה השלב הבא של כל אחד מהם. זה הפואנטה. סבבה? זה הפואנטה של אוטומציה, שהיא הכי קריטית לי. אחד הדברים האחרונים שאני רוצה לדבר, אני לא שם עכשיו דשבורד נתונים ודברים כאלה, אנחנו נדבר על זה בסוף, אבל אחד הדברים הנוספים, המהותיים שאני רוצה לדבר איתך עליהם, זה האם אתה יודע איפה כל דבר עומד. מה שעכשיו אני מראה לך פה מול העיניים. היום אני אגיד לך מה, יש לי קושי מסוים, כי עכשיו בן אדם, סתם לצורך העניין, יש מלא דברים שכאילו אני רוצה לראות, אני רוצה לטפל בהם. יש לי אנשים שממלאים לי טופס מועמדות, ואז צריכים גם לשלוח לי סרטון שאני רוצה לקבל אותם לחברה או לא לקבל אותם לחברה. והיום הכל מגיע אליי כאילו בגוגל פורמס מסריח כזה, וכאילו לא מסריח, אבל שם אני צריך להיכנס לחשבון X, ואז אני צריך להעביר את זה לוואטסאפ שלי, ואז אני צריך להעביר את זה גם לשותפים שלי. וברגע שבן אדם, כאילו, אני רוצה לדעת מה המצב של האנשים, אתמול, סתם לדוגמה, היה לנו יום מטורף, שמצטרפים מלא אנשים. אני רוצה לעקוב ספציפית אחרי עדיין האנשים שמחכים לתוכנית. ואני רוצה לדעת, כאילו, בן אדם שנכנס לתהליך, מתי כל אחד מקבל מפת דרכים, לצורך העניין. כאילו, אתה מבין? אני רוצה לדעת על בן אדם הזה, בשבוע הראשון שלו של התהליך, שסימנו איתו את כל הבוקסס שצריך להיות מסומן V, על זה שהוא צריך להזין את המעקבים שלו באפליקציה, ועל זה שעשו לו שיחת הסבר, ועל זה שהוא לבדוק איך התחושה שלו בשבוע הראשון, סתם לדוגמה, כן? אבל כאילו שיהיה איזשהו צ'קליסט, הכל כזה, אתה יודע, במקום מסודר, אני רוצה להיכנס, שיהיה לי כאילו בית אחד להכל. אתה מבין? כאילו בית, פשוט לשבת בקודקוד למעלה ולהסתכל, אחי. להסתכל עם העיניים. יופי, אני איתך, תסתכל. סמארטסנד כבר חיברנו לכם לשירות, עכשיו מחברים למחירות. סאס שאנחנו פיתחנו כבר כמה שנים טובות, היום יצא בגרסה של וואטסאפ רשמית. סמארטסנד 2.0, מערכת וואטסאפ רשמית. לא צריך להיכנס לזה יותר מדי. בפואנטה, הרבה מאוד עסקים ברגע שמתחילים להתרחב, עובדים כבר מכמה וואטסאפים שונים, יש להם כמה נותני שירות או כמה אנשי מחירות, ואז הבעיה שקורית זה שכל אחד עובד בוואטסאפ שלו, ואני לא יכול לא לנהל את זה, לא לקרוא מה כל אחד עשה, ובטח שלא לבנות עכשיו אוטומציות ותהליכים, כי כל דבר קורה בוואטסאפ אחר ובטלפון של הנציג ולא אצלי. אז אמנם בר לקח את הטכנולוגיה שלו לקצה, אם הוא לא יודע אם הוא רצה להראות לכם או לא את מה שהוא עשה לפני כן, פשוט הוציא על זה מלא כסף, ועדיין יש פתרונות היום. אני יוצאתי על התוכנה שבניתי בוואטסאפ השני איזה 300, אנשים לא יבינו מה זה 300, תגיד את ה... לא, תגיד, הם יבינו. וגם אחרי זה כאילו תחזוקה כאילו שוטפת על הריטיינר שהיא פי 3 יותר גבוהה ממה שכאילו אני משלם בסמארט. לפעמים מספיק לדעת לעשות את האקט הנכון, כי כבר בנינו מערכות ולתת לך מנוי למשהו ולא לבנות אותו מאפס. אחי, כאילו זה אשכרה עולה לי פחות 600,000 שקל בשנה, רק המעבר, וזה נותן לי פי 18 יותר פתרונות. משהו הזיה. אבל אתה די המצאת את השוק שעשית את זה, כי לא היה קיים בכלל מה שיש. לא, זה היה, הייתי חייב לעשות את זה. זה שפרצת עוד לפני כמה שנים. זהו, זה היה עוד פרויקט שעשיתי בשנת 2022. לא, אני לא מתחרט על הכסף הזה, שלא תתבלבל. אם לא זה, אני לא היה לי בכלל מה לעבוד עם סמארטסנד היום, הייתי עובד אחי עם פתקים, אחי. בקיצור, אנחנו מיפינו לבר מה התהליך אחרי העולם הוורוד של לקוח סגר עסקה, החל מהשלב שבן אדם נכנס וצריך לבצע פעולות כמו לחתום על חוזה וכו', ועד לשלב האחרון שהוא לקוח מרוצה, ובא לנו את התמונות שינוי שלו, ובא לנו לקטלג אותו שהוא לקוח מרוצה, לא ייכנס לדיטיילס בין לבין, זה בסוף עניין אסטרטגי מקצועי שלנו ויש פה חסות. אז איך אנחנו עשינו את זה? מיפינו את התהליך של ליד או לקוח עובר, כאן אתם רואים לקוח מקצה לקצה, ועכשיו מה שכן אתם יכולים לראות זה את הסמארטסנד, אוקיי? ככה נראית המערכת שהוא מנהל בה את המחירות ואת שירות הלקוחות. למה אני מראה לכם את זה? כי אתם יכולים לראות בתוויות ובעבודה של בר, מאוד בפשטות, שהצבעים הם בהתאם לאיפה הלקוח נמצא בשלבים. לא רלוונטי כי אתם לא תדעו מה התוויות של בר, אבל בהתאם לאיפה שכל לקוח נמצא, אם הוא לקוח חדש, אם הוא חתם, אם הוא X, אם הוא Y, אם הוא Z, הוא מקבל צבעים ואז שירות הלקוחות שלו יודע לספק את המענה הכי טוב בעולם, בסינכרון מושלם, בלי שהוא צריך לדבר עם שום חבר צוות אחר, בצורה סופר פרקטית. אם אני אחראי על הלקוח הזה, אני יודע בדיוק איפה הוא עומד, מה היה איתו, מה היה בשלב המחירה, כי אני רואה את כל היסטוריית העדכונים שלו, מה היה בשלב הסגירה, מה המטרות שלו, כמה משקל הוא התחיל, כמה משקל הוא היום, הכל רואים בתוך אותה מערכת, אשכרה. בסדר? וכל נציג רואה רק את שלו. אז אני מקביל את זה גם לשירות וגם למחירה. בשירות כל נציג, יש לך X נציגים שאחראים על X צ'אטים, כל אחד רואה רק את הצ'אטים שהוא רלוונטי עליו, הם לא רואים צ'אטים שהם לא שלהם, אתה רואה את הכל. זה האקוסיסטם שאתה צריך מלמעלה, הם רואים רק את הצ'אטים שלהם, במחשב ובטלפון. וואי, איזה סיוט זה היה עם הוואטסאפ הקודם, אחי, והליידרים. עבדתם עם תוויות וואו.
הייתי קם כל בוקר, הייתי פותח את הוואטסאפ, אמרתי לך את זה, הייתי פותח את הוואטסאפ, ופשוט הייתי, בזמן שאני מכין קפה, הייתי פשוט פותח את הטלפון ככה, משאיר אותו פתוח, כדי שהוא יטען את כל ההודעות. וואטסאפ רגיל לא נועד לתמוך את הכמות צ'אטים שהיה לבר. אז מה שפשוט היה קורה זה שהוא היה לוקח את הטלפון, פותח אותו, ומרוב ההודעות שהיו לו של לקוחות או לידים, פשוט נותן לטלפון לנוח איזה 20 דקות על השולחן, והודעות מתחילות לרוץ לו עד שזה מתעדכן. משהו פסיכי. אז בקיצור, סמארטסנד מערכת רשמית, חיברנו לו את הכל למקום אחד, כל הנציגי מחירות וכל הנציגי שירות לקוחות, בשתי מספרים שונים, כל אחד רואה רק את שלו, במחשב ובטלפון. הם אפילו מקבלים התראות. זה גם הדבר הפסיכי פה, זה שבוואטסאפ הקודם יש מגבלה לכמה אנשים יכולים להתחבר בו זמנית. כאן, וזה לא רק המגבלה היחידה, המגבלה היא גם שרק בטלפון אחד הוואטסאפ יכול להיות. כאן לכל בן אדם יש לו גם על המחשב, יש לו גם באפליקציה, אין לו תקיעות, אין צורך בלחכות לסינכרון צ'אטים מהעבר, כי זה נטען בשנייה. הוא יכול לשלוח הקלטות מהטלפון שלו, יכול לשלוח מהמחשב, כאילו... כן, יש פיצ'רים שאני לא יכול להיכנס לזה, כי זה פשוט יהפוך להיות פרסומת, אבל יש פה כל מה שצריך, עשינו בדיקה, זה גם יותר מהיר מהוואטסאפ שהיה לך. כן, אני יודע. אתה יודע כבר. אני יודע את זה. סבבה. זה גם שירות לקוחות וגם מחירות. כל איש מחירות יש לו בטלפון, הרי הנציגים שלך גם ב-7, 8, 9 בערב נותנים מענה לפעמים לאנשים. אכפת להם, אני יודע. תאי בתאילנד, אחי, אתמול עבד עד 3 בלילה. מה אתה אומר? 3 שלנו בארץ? 3 שלו. 3 שלו? בתאילנד, שזה כאילו 10:30 לדעתי. זה 11 שלנו נראה לי, משהו כזה. 11 שלנו, אחי. אז תחשוב שאחד הבעיות זה שאם אתה נותן להם לעבוד מוואטסאפ ווב, אנשים חזקים יש לי. לא, באמת לא פרייר. יותר מכל מערכת. עכשיו אנחנו ניקח את המכונה שבנית, ובמקום לשים לה אקטימל, נשים לה דלק מטוסים, ונראה עכשיו מה יהיה לך. זהו, בקיצור, גם האנשי מחירות עובדים מכאן, יהיה לתאי ולכל איש מחירות, לכל יועץ אצלך, יהיה לו את זה בטלפון, הוא יוכל לתת הקלטות, הוא יוכל לענות, הוא יוכל לתזמן הודעות, הוא יוכל לשים לעצמו תזכורות, הכל בוואטסאפ. ולך יש שליטה מלמעלה על כל הצ'אטים של כולם. ככה גם אם יצא שתאי היום חולה, בקליק אחד העברתי את כל הלידים של תאי לבן אדם אחר, והוא פשוט רואה אותם במערכת, והוא יכול להמשיך טיפול, בדיוק באותה נקודה. ולא כל אחד מהטלפון שלו ולך תחפש את השליטה. אז פה דיברנו בעצם על הסעיף האחרון, שזה תפעול, ואיך אנחנו נותנים שירות בוואטסאפ, במחירה ובתפעול, בצורה מסודרת. ברור שמאחורי הקלעים יש פה 1001 אוטומציות, לא צריך להיכנס לפן הטכני, זה לא מעניין. אתה מקבל את הפתרון בסופו של דבר, אנחנו מדברים פה על פתרון. הדבר האחרון שאני חושב שקריטי פה, שכן אפשר להראות אותו, זה דשבורדים. לא רוצה להראות איך הדשבורדים שלך ייראו, לא רוצה לדבר על הנתונים שיש לך היום, רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. אחרי שכל המערכת הזאת הולכת להיות בנויה, ואנחנו נסיים איתה, החלק הקל זה להתחיל למדוד את הכל. כמה לידים כל נציג מקבל, כמה מחירות הגיעו מאיפה. מה היום אתה יודע ולא יודע בדשבורדים שלך? מה אתה יודע למדוד היום בכלל? תשמע, על פניו אני יכול למדוד את מה שאני רוצה. האם אני עושה את זה? התשובה היא לא, כי זה פשוט כל כך הרבה התעסקות ידנית. אם אני רוצה להוציא מנציג כמה שיחות הוא דיבר היום, סבבה? או כמה זמן היה לו על הקו, אני צריך פיזית לחפש כל נתון בנפרד. ואם אני רוצה לדעת כמה בן אדם, עם כמה אנשים הוא דיבר היום מהלקוחות שלו, לצורך העניין, אני סתם, אפילו ברמה הכי פשוטה שיש, כאילו, בן אדם שנמצא עכשיו בתוך הוואטסאפ, והוא מדבר עם המתאמנים שלו, וכל הדברים האלה, אני לא יודע כאילו מה הוא באמת עשה, כאילו תחשוב שאנחנו עובדים מהבית לפעמים. אנחנו מגיעים 2-3 בשבוע למשרד, ושאר הדברים, כאילו שאר הימים זה עבודה מהבית. עכשיו, אני סומך על האנשים שלי, ואני יודע, אני רואה כאילו בשטח, אני רואה בלייב מה כל אחד מהם עושה. אבל אין לי כאילו איזשהו נתון ספציפי מוגדר שאני יכול לעקוב אחריו, לא בשביל לעקוב אחריהם או להיות השוטר הרע, אלא בשביל לקדם אותם. תבין, כי אני רוצה שיהיה לי את הנתונים שאני מסתכל עליהם על כל עובד, כדי, אתה יודע, כדי לשפר אותו, כדי לקדם אותו, לא כדי לנבוח עליו. כן, זה לא מעקב לשם שליטה במובן הרע. לא, אני עובד עם אנשים טובים, אני לא צריך את זה. לדעת איפה הם צריכים להשתפר ולעזור להם לשפר את זה, בין אם זה בגלל העומס, בין אם זה בגלל כל דבר כזה או אחר. יפה, אז היום כאילו אני לא יודע לשים על בן אדם ספציפי, איפה הוא צריך את השיפור הספציפי במחלקה שלו. מדהים. סתם לדוגמה, יכול להיות שבן אדם נותן מענה מצוין, אבל הוא לא עובד מספיק מהר. אתה מבין? ויכול להיות שבן אדם עובד מהר, אבל הוא לא מסיים כאילו כמות פניות מסוימת. אז אני לא יודע כאילו על מה לשפר אותו, על האיכות של המענה, או על הזריזות שהוא מקליד, או על אז סבבה לך שאנחנו נראה להם את מה שאני רוצה שאתה תמדוד, נכון? כן.
זה שם המשחק, בסדר. סבבה? כן. אוקיי, אז אנחנו נציג להם את זה על המסך. אחי, בכנות אני אומר לך גם עכשיו מול המצלמה, כן? כאילו, אתה יכול לחשוף הכל ולהראות הכל. אני משוכנע ב-300% שגם אם בן אדם אני בטוח שגם יבואו אליך מהסרטון הזה ויגידו לך, אני רוצה מערכת כמו של פחימה וכמו זה, כאילו, לא בקטע רע. בסוף כל אחד צריך את שלו, אני מסכים איתך. לא, עזוב, כל אחד צריך את שלו. גם אם תיתן לבן אדם את כל הכלים שיש לי, כאילו, הוא לא יגיע לאיפה שאני נמצא היום, זה לא... אני חושב שההוכחה זה הפוך. ההוכחה זה שבאתי ושאלתי אותך לפני איזה שבוע שדיברת איתי, איך הגעת בכלל למה שהגעת, שעבדת ככה עד היום? כן, לא, זה לא עניין של מערכות. זה לא מה שגרם לך כאילו... זה לא מעניין אותי, אתה יכול להראות, כן? אתה ספציפית תצליח עם דף ועט, אני יודע, פשוט פה זה סתם על סטרואידים, סבבה, אז לא אכפת לך. ב3-4 שנים הראשונות זה באמת היה דף ועט. אתה עדיין עם פתקים פשוט באייפון. זה היה עם פתקים באייפון, כן. טוב, אז אנחנו נציג להם את הדשבורד שאני רוצה שהם ימדדו, אני כבר אומר. דשבורד זה החלק הפשוט ביותר ברגע שבונים מערכת ומבינים איפה דברים אמורים ליפול, שזה כל מה שדיברנו עד עכשיו. זה החלק המאוד פשוט. לרוב הוא יהיה סתם סקסי ולא פרקטי, אם לא תדע קודם כל לבנות את כל מה שדיברנו. אבל אם בנית הכל נכון, קחו. זה הדשבורד שאני מציע, פשוט נראה לכם פה אותו על המסך, שהוא סופר פרקטי, אין דבר בדשבורד שלא מניע אותי להחלטה. זה לא נועד להיות יפה, זה לא נועד להיות צבעוני, זה נועד שאני אראה, וכל דבר שאני רואה יש לו משקל על קבלת ההחלטות העסקיות שלי. מה שנקרא, אי אפשר לשפר מה שאי אפשר למדוד. בסדר? זה הפואנטה של דשבורדים. לכן מה שכן אני רגע יכול להראות לכם על קצה המזלג, ואני אראה לכם את זה בזה הרבה יותר מפורט, זה שאני רוצה לדעת, כדי שאני אוכל, אני אתן לכם את הבעיה ואז את הפתרון. הבעיה, אני רוצה לחלק לידים לנציגים, אני לא יודע מי פנוי, כדי לחלק להם את הלידים מלכתחילה. אם אני אדע כמה לידים יש על כל נציג, וכמה משימות יש באיחור לפי נציג, אני אדע מי פנוי, ולמי אני יכול לתת לידים ולמי לא. יש לי פה מדידה, ואז יש לי פה פעולה. ככה אני יכול לעשות את זה. אם אני אוכל להבין על מה עסקאות נופלות, האם זה על מחיר יקר, האם זה על חוסר התאמה, אני אוכל להבין האם הבעיה בעסק שלי היא בשיווק, האם הבעיה בעסק שלי באיש המחירות, האם הבעיה היא בהנגשה, כל דבר שאחרי זה אני יכול לבוא וליישם ממנו מסקנות ופשוט באמת לעשות אותם בשטח. בסדר? למדוד לשם לשפר. אם אני אוכל לדעת מאיפה נכנס לי כסף מזומן לעסק, האם זה מטפסי לידים, האם זה מהמרכזייה, אם זה פה לאוזן, אם זה אורגני, רק על פי כסף נכנס, אני יכול להבין איפה אני משקיע את התקציב שלי חודש הבא. תשמע, אני יודע להגיד לך מאיפה מגיע, כאילו, מאיפה מגיע הכי הרבה, מאיפה מגיע הכי קצת, אבל למדוד את זה כאילו על השקל, כן. זה לא, אין לי, כאילו לא... כן. אז זה מה שאני רוצה, שאנחנו נדע כמה כסף מזומן נכנס מכל דבר, אפילו מהקמפיין האחרון שעשית. מכל התקופת זמן הזאת שהיה לך את הקמפיין האחרון, אני רוצה לדעת... זה אי אפשר, אתה לא יכול לדעת בחיים. לא, מהשלטי חוצות אי אפשר, לא הגענו לטכנולוגיה הזאת עדיין. מהשלטי חוצות שעשית אי אפשר. אתם לא יודעים, אבל אני יודע. את זה הם לא יכולים לראות פה, בסדר, קיבלתי. טוב חברים, לסיכום, אנחנו ב-Otherwise עוזרים לעסקים קודם כל עסקית, אסטרטגית, ואז אנחנו דואגים גם לפן הטכני. אין עסק שמגיע לפגישה ולא יודע בול איך הוא מתקדם לשלב הבא. אבל העסקים שאנחנו עוזרים להם בעיקר, זה עסקים שנמצאים במחזורים שלה לפחות 50-60 אלף שקל בחודש, יש להם לפחות נציג מחירות אחד שהוא לא הם, ומוציא בחודש לפחות 15,000 שקל ממומן. אם זה המצב שלכם, אחרי פגישה אתם יודעים בדיוק איפה אנחנו עוזרים לכם, ואחרי שיש לכם את המערכת, ב-day one אתם רואים את המזומן בכיס. אם אתם כאלה, תשאירו לנו פרטים ואנחנו נדע משם כבר להתקדם.